עברתי גלגול אחד או שניים בחיים, גם ביחד, גם לבד. תמיד יש חברים, אבל תמיד יש רגעים שרק אתה ואלוקים שיודע מה יש עמוק בפנים. לא כל הזמנים כמו שרוצים, גם שיש דברים קצת קשים, גם להם בסוף ייגמר הזמן, ואז יגיע לך הטוב שבעולם. המלחמה לא רק בשדה הקרב, לכל אחד יש אויב שנמצא בפנים. מה לעשות, כך אלוקים את העולם ברא, גם שהטוב עדיין לא נראה. אל תישבר אחי, תמשיך להילחם, תזכור הוא רק קורח, אתה תמיד המנצח. לא כל הזמנים כמו שרוצים, גם שיש דברים קצת קשים, גם להם בסוף ייגמר הזמן, ואז יגיע לך טוב שבעולם. אם רק תביט לאחור, תראה מה עברת, גם דברים שלא חשבת. הנה אתה כאן והם חלפו מהעולם, הכל זה רק ניסיונות מאלוקים. תחזיק חזק, אל תיפול, וגם אם בסוף נפלת, תזכור שכבר 7 פעמים קמת. לא כל הזמנים כמו שרוצים, גם שיש דברים קצת קשים, גם להם בסוף ייגמר הזמן, ואז יגיע לך הטוב שבעולם. לא כל הזמנים כמו שרוצים, גם שיש דברים קצת קשים, גם להם בסוף ייגמר הזמן, ואז יגיע לך טוב שבא